מה? מאמי? אמא. כן, אותו הדבר. מאמי בספרדית, אמא בעברית. אתם יודעים מאיפה אבא? אמא מאורוגוואי. אבא מישראל. אבא מישראל באורוגוואי מדברים ספרדית. בגלל זה מאמי כל הזמן מדברת בספרדית. ובישראל מדברים עברית. בגלל זה אבא מדבר עברית כל הזמן. בעברית עורב, השחור הזה, ובאנגלית, כן, הוא אף. Good morning, it's Rami Father of Meital and Mayan. We'll be late today because we're going to the language therapy, so we'll be there like around 11 or so. Okay, thank you very much. Bye bye.